שלום לכולם. כאן ציפי לבנה אחות, יועצת מוסמכת להתמכות לסוכר, ואני כאן בשעה חמש בדיוק, יום חמישי, כל שבוע יחד איתכם, כדי לעזור לכם אה, ל לאכול מה שאני קוראת לאכול בתבונה, לאכול אכילה נבונה. אז eh, אני מקווה שעוד מעט יהיו לנו כמה מצטרפים ללייב שלנו היום, כי אני באמת הרגשתי צורך היום לעשות לייב, למרות שהיה בתוכנית נושא אחר, זנחתי את הכל בצד והחלטתי שחשוב מאוד לעשות איזושהי הכנה לקראת הסגר ביום ראשון, כי פונים אליי המון אנשים. שבעקבות סגר של קורונה הם עולים במשקל. ואם הם היו באיזה דרך, ככה דרך אכילה או תוכנית אכילה טובה, פתאום הכל משתבש בגלל הסגר. ואני ממש ממש יכולה להבין את זה. כי זה קשה. זה לצאת מהשגרה, זה להימנע מלעשות כל מיני דברים שאנחנו רגילים לעשות אותם. זה שאנחנו מוכרחים לעשות כל מיני דברים שאנחנו לא רגילים לעשות אותם. Uh, הרבה פעמים זה כרוך בלחצים, ילדים משועממים בבית, עוד פעם עיני ילדים מסגרת, עוד פעם עם הזומים שהם לא כל כך uh, לומדים איתם, ואז צריך להיות איתם וללוות אותם, עוד פעם כאילו להיות uh, הרבה שעות בבית, וזה גם פעם שלישית. ולפעמים זה מייאש. ולפעמים זה קשה. וכשקשה, אז uh, הרבה פעמים אחד מהדרכים שזה בא לידי ביטוי זה באוכל. יש אנשים שכתוב נורא קשה להם הם אוכלים פחות. הם פשוט לא מסוגלים לאכול כמו שצריך ואפילו יורדים במשקל. יש כאלה שהמשקל בשבילם זה לא מה ש... כאילו האוכל זה כאילו מין משהו כזה שהולך וזורם וזה הכל ובסדר, זה לא... לא לכאן ולא לכאן. <clears throat> אבל יש הרבה אנשים שבזמנים קשים, כמו בסגר, זה קשה, הם, כאילו זה בא לידי ביטוי בהרבה אוכל. זה בא לידי ביטוי בזה ש... שאוכלים בצורה שיודעים שהיא לא נכונה, יודעים שהיא לא בריאה, לא רוצים, רוצים לאכול בריא, יש מודעות. ובכל זאת מחפשים את הנחמה באוכל. עכשיו, זה לא סתם. זה באמת, יש במיוחד מב"מים, מתוקים, בצקים ומזונות היפר מעובדים, משחררים חומרים במוח, שבאמת עושים לרגע או שניים יותר נעים, או פחות כואב, או יותר קל. ו... שלום יפעת, הצטרפה אלינו, איזה כיף לראות אותך כאן. אני רואה שאני יכולה לסדר. בקיצור, אז בזמן של סגר שיש סטרס, גם כשיש סטרס, עצם הסטרס מופרשים חומרים בגוף שלנו, שגורמים לנו להיות יותר רעבים. ואם זה סטרס אקוטי, שזה בא לרגע ועוזב, זאת התגובה הנכונה, אנחנו רוצים יותר אנרגיה. אבל כשזה הופך להיות משהו כרוני, אז אנחנו בבעיה. אז לכן אני רציתי בלייב הזה לעזור לכם. כמה דברים אני מדברת עליהם, לא מעט, אבל תמיד טוב לשמוע עוד פעם ולקבל מוטיבציה למה שאני קוראת אכילה נבונה. מה זה אכילה נבונה לעומת אכילה נכונה? אכילה נכונה, הרבה מאיתנו, או בואו נגיד רובנו יודעים איך לאכול נכון. אכילה נבונה זה לאכול בהבנה איך מאכלים מסוימים משפיעים לנו על המוח, על מצב הרוח, על מנגנון הרע והשובע, ולעבוד עם המנגנונים האלה במקום כל הזמן לנסות להתנגד אליהם, כי צריך לאכול נכון. אז זה ההבדל בין אכילה נכונה לאכילה נבונה. ולכן אני רוצה לתת לכם שלושה טיפים איך לעזור לכם לעבור את הסגר של הקורונה עם יותר אכילה נכונה, נבונה כדי להביא אתכם לבחירות הנכונות באוכל וכדי לעזור לכם לא לעלות במשקל בזמן הסגר. אז אני רוצה להתרכז בשלושה טיפים עיקריים. הטיפ הראשון שאני רוצה לתת לכם זה שאם עד עכשיו לא הייתם באיזה תוכנית, זאת אומרת, אם אתם תכננתם לעשות לבד איזה דיאטת קאסח, זה לא הזמן להתחיל אותו בסגר קורונה. זה ממש לא הזמן להתחיל דיאטה לבד. אני לא מדברת על אם נרשמים לסדנה שלי שנפתחת ב-30 לדצמבר, אז הסדנה הזאת תתחיל בסגר, שזה בליווי מקצועי, שמביא את הפתרונות וגם מתאים את התוכנית לתנאי סגר. אני מדברת על זה שכאילו, וואלה, כשהייתי בקריירת האכילה שלי והייתי 15 קילו יותר, לפני 20 וכמה שנים, כל יום ראשון הייתי מתחילה דיאטה, נכון? באלף קלוריות ולא יותר, והנה אני בבית ואני חייבת, אני לא, עליתי במשקל בסגר האחרון, אני אסור לי לעלות במשקל עכשיו, זהו, דיאטת קאסח עכשיו בסגר. טעות. זאת הדרך להשמין בסגר. למה? כי אם אני בדיאטה בסגר, ואני לא עומדת בזה, אז שברתי את הדיאטה, ואם שברתי את הדיאטה, אז מה זה כבר משנה? אז שברתי אז זהו, ואז נכנסים לתסמונת אם כבר אז כבר, ואז אוכלים את כל מה שבא ליד עד סוף הסגר, ואז עולים במשקל בסגר. לכן ההמלצה שלי, זה בזמן הזה, פשוט אם אתם בתהליך מקצועי זה דבר אחד. אבל אם אתם לא בתהליך של איזשהו ליווי מקצועי וניסיתם לבד שוב ושוב וזה לא עוזר, זה לא הזמן לעשות את הניסיון החוזר הזה שוב לבד, אלא באמת אני הייתי אומר תציבו לעצמכם את המטרה לא לעלות במשקל. לא לרדת במשקל. ומה זה אומר? איך אפשר בקלות לא לעלות במשקל? אפשר. זה אפשרי ואפשר בקלות, וזה איפה שיביא לי שני הטיפים הנוספים. אז באמת הטיפ הראשון בעצם הוא, תציבו לעצמכם מטרה מבחינת האוכל שאתם יודעים שאתם יכולים לעמוד בה. זה דבר שהוא ישים, לא מה שאתם רוצים, לא איזשהו אידיאל שזה מה שאמור להיות וזה מה שאני חייבת, כי אני חייבת לרדת במשקל, אז אני חייבת לעשות דיאטה. אז בלי חייבת. תעשו כמיטב יכולתכם באיזה משהו ריאלי, משהו מציאותי, שאתם יודעים שאתם יכולים לעמוד בזה. רוב האנשים יכולים לשמור על משקל ולא לעלות באיזושהי תקופה. ואם אתם רוצים לדעת את הדרך הכי הכי קלה לשמור על משקל ולא לעלות, זה לאכול אוכל אמיתי. אוכל אמיתי זה האוכל שלא צריך רשימת רכיבים להסתכל כדי לדעת מה שמים בפה. אוכל אמיתי, אני מסתכלת ואני יודעת מה אני אוכלת. אוכל אמיתי זה האוכל הכי קרוב לצורה הטבעית שלו, שרק יכולה להיות. אוכל טבעי זה אוכל שאלוקים ואם האדמה התכוונו שנאכל אותו. אוכל אמיתי זה מה שסבתא רבא שלי ושלכם אכלה. אז זה לא הדברים שהם מזונות מוכנים. עכשיו, אני יודעת שבזמן הקורונה זה לא פשוט לפעמים. לפעמים זה קשה להכין דברים. ולכן מה שאני ממליצה זה באמת לקחת איזשהו יום או חצי יום או משהו כזה ולהכין הרבה מאכלי בית, תבשילי בית, ולהקפיא. יש דעה רווחת שאוכל קפוא פחות טעים מאוכל טרי. תכלס, יש בזה משהו. אבל צריך להסתכל מה מול מה, אם זה למת, לאכול רק מזון מהיר ולהשמין, או לאכול אוכל מהמקפיא שאולי הוא טיפה פחות טעים כשהוא רק יצא מהמחבט, או רק יצא מהתנור, או רק יצא מהסיר, אז מה עדיף? צריך לצאת מהפרפקציוניזם הזה, כי האמת היא שגם הדעה הזאת שאוכל קפוא הוא פחות טעים, זה מה, עוד מהסבתא שלי שבאמת כשהיו מקפיאים אוכל במקררים ומקפיאים הישנים זה באמת היה הרבה פחות טעים היה ממש טעם של מקפיא. היום המקפיאים הם באיכות כזאת ובמיוחד אם שמים את זה במקפיא ממש מהר אחרי הבישול שזה ממש שומר את הטעם שלו מצוין. דבר שני איך לאכול אוכל יותר אוכל אמיתי זה פשוט תקנו כמה שיותר דברים להקל עליכם על תהליך הבישול. עכשיו שאתם יכולים לצאת לקניות של אוכל, תקנו הרבה סנפרוסט, הרבה ירקות כזה חתוכים מראש, הרבה כל המיני ירקות ופירות שאולי הם קצת יותר יקרים, אבל הם טעימים יותר לכם. או לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, מלפפוני בייבי, נכון? הם באמת הרבה יותר יקרים ממלפפון בייבי. אבל מה עושים? חוסכים את הכסף על המלפפון בייבי, כי זה עולה עשרה שקלים, ואפשר לקנות קילו מלפפון בשלושה או ארבעה שקלים. אז קונים את המלפפון הרגיל ולא קונים את המלפפון בייבי, כי זה יקר. ואז מה קורה? המלפפונים הרגילים נרקבים במקרר, כי אף אחד לא אוכל אותם. המלפפון בייבי נשאר בחנות, כי זה היה יקר מדי. ומה נשאר בבית, ומה אוכלים? את העוגיות שמכרו בשכונה מהקונדיטוריה המיוחדת הזאת שעולות 20 שקל, ואיפה הם? הופה, בתוך הבטן. כי הקופסה הייתה בחוץ על הקשיש, וזה מה שכאילו, וכולם רצו וכולם זה. אז אם יהיו מאח, אוכל אמיתי שהוא כיף לאכול אותו, והוא יותר טעים, גם אם זה קצת יותר יקר, זה שווה את ההשקעה, כי הבריאות שלכם. שווה המון, הרבה יותר מכמה שקלים יותר לקילו. ולכן אני אומרת, תפנקו את עצמכם דווקא באוכל אמיתי. תאכלו את הגבינות הטובות, תאכלו את ה... ולא אלה שבאים עם המון המון טעמים מוכנים מראש. תאכלו אה, כאילו גבינות אה, משובחות, תקנו את הסלט חתוך מראש, תאכלו את ה... תקנו חסה שטופה כדי להקל לכם. על הכנת הסלט. באמת, בקטע הזה של תוקנו ירקות קפואים כדי שיהיה לכם קל. זה המקום איפה שאפשר להקל ואז לאכול אוכל אמיתי. להכין מרק, להכין סיר מאוד גדול של מרק ולהקפיא. מכינים עוף, תכינו פי שתיים שלוש ותקפיאו. כל מיני, אז זה בהחלט שיהיה הרבה אוכל מוכן מראש. וזה מביא, אם כבר דיברנו על העוגיות, זה מביא את הטיפ השלישי שלי. הטיפ השלישי שלי הוא שאנחנו כבני אדם יש כלל בפסיכולוגיה. What you see is what there is. מה שרואים זה מה שיש. אם כל היום, כל יום, מה שרואים זה חוגי אפייה בבית ואז כאילו טונות של עוגיות ועוגות ו... הכל נמצא על השיש בחוץ, וכל הפיתות, והממרח שוקולד, והעוגיות, והג'אנק פוד, הכל נמצא בחוץ על השיש. זה מה שיש, וזה מה שאנשים יאכלו, במתכוון או לא במתכוון, כי זה מגרה את המוח כל הזמן לאכול. אז מה שאני מציעה זה תשימו פלטות של ירקות ופירות בחוץ על השיש, והג'אנק פוד תשימו בארון, ולא בארון שפותחים אותו שהוא בגובה העיניים. לא סתם בסופר כל הג'אנק פוד, כל החטיפים והממתקים וכל הדברים האלה נמצאים בקופה ובגובה של המדפים שהם בגובה העיניים. כי אם אנחנו רואים את זה, אז זה מזכיר לנו שאולי כדאי, אולי נקנה. זה מפטר אותנו לקנות וזה עובד אותו דבר בבית. מה שיש על השיש זה מה שנחשוב לאכול אותו. אז אם יהיה אוכל בריא, נאכל אוכל בריא. אני אומרת לכם, כשאני שמה מקלות גזר על ה... אני לא אומרת לה כלום, כלום לילדים, לא אומרת להם תאכלו גזר, אני פשוט שמה... סליחה, נע, יש פה... זהו. אני פשוט שמה מקלות גזר על השיש, והופה, הם נעלמים. אז בהחלט אני מציעה להשאיר בחוץ. ואם דיברנו על חוגי אפייה במיוחד אלה מכן שיש לכן בנות גדולות, Uh, אני רוצה להציע להוריד הילוך באפייה של עוגיות ועוגות בבית. אני יודעת שהילדים אוהבים את זה וזה גם, זה קל, זה מעסיק אותם וזה לא מסך, והן מגיעות במה שזה, ואז זה מצטלם נורא טוב באינסטגרם וכולי וכולי. אבל האמת היא שאם אתן רוצות לבלות זמן עם הבנות, אפשר לעשות חוג בישול, כאילו לבשל איזה משהו. והגאווה, ואז להגיש את זה לארוחת ערב, אבל גם אם כן, אני הייתי אומרת לכם, לפחות תתקצבו. זאת אומרת, לא לה, שה... אם אופים זה לא חייב להיות שלושה או ארבע עוגות, או אה, מתכון כפול של עוגיות, כדי שיהיה המון המון דברים בבית. כי אז הדברים מצטברים, ואז יש המון בבית, ואז כולם אוכלים יותר. ככל שיש יותר בבית, ככה אוכלים יותר. אגב, לא רק ככל שיש יותר, ככל שיש יותר סוגים, ככה אוכלים יותר. אז אם יש הרבה סוגים של פירות, יאכלו יותר פירות. אם יש הרבה סוגים של חטיפים, וממתקים, ועוגות, ומאפים, אז יאכלו יותר. אם יש כמות יותר גדולה ופחות מבחר, יאכלו פחות. אז הנה יש לכם שלושה טיפים לסגר. הטיפ הראשון זה, מבחינת אתם עם עצמכם, תקבעו מטרה מציאותית לסגר. זה לא הזמן להתחיל את דיאטת הקראסח שתכננתם כבר חודש ימים. אז באמת, אם שומרים על המשקל בשבוע, שבועיים, שלושה שבועות האלה של הסגר, זה הישג. דבר שני, זה באמת לקנות ולהכין הרבה מראש אוכל אמיתי. והדבר השלישי, תורידו. את מפלס המב"מים, מתוקים, בצקים ומאפים ומאזון היפר מעובד. אתם בבית יכולים להחליט. מי שאין לו ילדים בבית, באמת זה לא חייב להיות בבית בזמן הסגר. לא באים לבקר, אין אורחים, אין תירוצים. תוציאו את הג'אנק פוד מהבית. ואם יש לכם ילדים או בני בית שכן צריך שיהיה, אוקיי, אבל זה לא חייב להיות בחוץ על השיש, לא חייב להיות המון המון. תקנו כמות גדולה של מעט סוגים וחוגי אפייה, תורידו הילוך, תעשו את זה באמת בצורה מתונה ומוגבל. אז אני רוצה לאחל לכם שבת שלום, ואני רוצה לאחל לכולנו הרבה בריאות, שבאמת זה יהיה הסגר האחרון ושאנחנו נמצא את עצמנו לא עוד, לא עוד הרבה זמן ככה יוצאים ופועלים ונפגשים יחד ורואים אחד את השני בחופשיות, בלי מסכות והכול. זה מה שאני מאחלת, הלוואי שהחיסון באמת יעבוד כמו שצריך עוד כמה חודשים, ואני מאוד מקווה שאנחנו נצא מזה, אבל בינתיים צריכים להתמודד עם מה שיש. כל יום ליום אחד, כמיטב יכולתנו. היו רכים עם עצמכם, אנשים יקרים. שיהיה לכם סגר. כמה שיותר נעים ושיהיה לכם שבת שלום וסוף שבוע נפלא. אוהבת אתכם להתראות.